שלום וברכה, היום אני מתרגש בצורה לא רגילה. האישה הנחמדה הזאת ובעלה הגיעו עם בעיה אונקולוגית שהייתה בעיה מאוד מאוד מסובכת, וברוך השם, ברוך השם, עשינו את הטיפול. היום היא חזרה, 50% ממה שהיה נעלם, ובעלה אומר שהרופאים פשוט עמומים, וזה עושה כל כך הרגשה טובה. ואני שוב חוזר ואני אומר, הכל מן אללה, אנחנו סך הכל השליחים הקטנים, כל מה שאנחנו מצליחים, הכל מלמעלה. ספרי את הסיפור. כן, יש לי מחלה בכבד, וברוך השם זה ירד 50%. אני באתי לארון זריף, תודה רבה, לפני 5 חודשים, ועכשיו חזרתי, והייתה תוצאה נבהלה, וכל הרופאים היו נפטרו מהתוצאות. מה אומר לכם הרופאים? הוא מסתכל ככה עם העיניים פתוחות ואומר, או נפתור, באמת נפתור, אפילו אתה רואה את זה את הפנים של ה... ברוך השם. ברוך השם. תודה רבה. שיהיה לכם רפואה שלמה ובריאות, והסיפור הוא ממש יפה ומרגש, ואני מבקש מכם גם את האישור להשתמש בחומר המצולן למקומות שנצטרף, בסדר? כן, תודה רבה. תודה רבה, תודה, תודה, שיהיה לכם בריאות.